טוב, שלום לכולם. היום אנחנו נעשה הדגמה חיה של תוכנת סימולציה ארנה. אנחנו קודם כל נדבר טיפה על התוכנה, נעבור על כל מה שאנחנו הולכים ללמוד היום, נדבר על מספר מושגים שחשובים ואנחנו צריכים בשביל ההדגמה, ונעבור להדגמה עצמה. דבר ראשון, התוכנה היא תוכנה להמחשת אירועים בעלי התנהגות דיסקרטית. מה הכוונה? הכוונה היא שהתרחשות האירועים יכולה להיות לפי זמן קבוע, או לפי תזמון מסוים, או לפי התפלגות כלשהי שאנחנו מכירים. בתוכנה אנחנו בונים מודל ניסויי שמיוצג על ידי מודולים וקשרים ביניהם. אנחנו נדבר על זה בהמשך ונראה בדיוק מה זה מודול ואיך אפשר ליצור קשרים ביניהם. התוכנה מבוססת על שפת סימן, אבל אנחנו לא נשתמש בשפה הזאת, אנחנו רק נראה אותה בסוף, ואנחנו נעבוד עם הממשק הגרפי של התוכנה. לגבי ההתקנה של התוכנה, ההתקנה היא רגילה, רק צריך לשים לב שבמהלך ההתקנה, במקום להכניס קוד, אנחנו צריכים לכתוב את המילה סטודנט כדי לקבל את הגרסה החינמית. לגבי הנושאים, אנחנו נסתכל על התוכנה עצמה ונדבר על המראה שלה וכל הסרגלים השונים ואיך אפשר להשתמש בהם. נעבור על המושגים מיד, ולאחר מכן נעבור על המודולים ועל העיצוב של הממשק. אוקיי, בואו נתחיל עם המושגים. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לדבר עליו זה ישויות. ישויות אלו הם מופעים שרצים או נוצרים על הסימולציה. לדוגמה, לקוחות בבנק, חלקים במפעל, שיחות ברשת טלפון וכו'. אנחנו נתמקד בלקוחות בבנק בגלל שהדוגמה שלנו תעסוק בבנק. המושג השני הוא משאבים. משאבים הם החלקים המרכיבים את תהליך הסימולציה, כמו מכונות, בנקאים ועוד. המושג השלישי הוא משתנים. משתנים גלובליים המתייחסים לכל המשאבים בסימולציה. המושג הרביעי הוא תכונות. משתנים מקומיים המתייחסים לישויות עצמן. לא, רגע. עכשיו נדב יסביר לנו על המראה הכללי של התוכנה, ולאחר מכן נתחיל בהדגמה עצמה. אוקיי, אז כשאנחנו מפעילים את התוכנה, אנחנו נראה את המסך הבא, ככה התוכנה מתחילה. אני אעבור טיפה על הסרגלי כלים שאנחנו יכולים לראות פה למעלה. דבר ראשון שכדאי מאוד לעשות, התוכנה יכול להיות שתיפתח כך, יכול להיות שהיא לא תיפתח, יכול להיות שהיא תיפתח בצורה הזאת, ואז מה שכן אנחנו נעשה קליק ימני על הסרגלי כלים ונוסיף את הסרגל view, ואז נוכל לראות את הסרגל הזה שנוסף לנו למטה. מה שיעזור לנו פה זה הכפתור הזה שנקרא grid. אנחנו רואים שנוספו לנו על המסך נקודות שבעצם עוזרות לנו ככה למקם את המודולים שכבר אנחנו נעשה דוגמה ונראה בדיוק איך זה קורה. עכשיו, קודם כל לפני שאני ממשיך עם הסרגלי כלים טיפה באופן כללי על התוכנה, יש לנו שתי חלונות בתוכנה כמו שאתם רואים, יש לנו את החלון הגדול למעלה איפה שנוספו הנקודות כאשר לחצתי על הגריד, ויש לנו את החלון למטה. החלון למעלה הוא הממשק הוויזואלי שלנו, כלומר אנחנו עוד מעט נראה, אנחנו נוסיף מודולים, למשל מודול create, נגרור אותו ואנחנו ממש נראה משהו שנוסף על המסך, וזה משהו ויזואלי ממש, אפשר להגדיל, אפשר להזיז, עוד מעט אנחנו נראה שאפשר להוסיף כותרות, ציורים, כל מיני דברים כאלה. זה החלק העליון. החלק התחתון הוא החלק של הטבלאי, אני אקרא לזה ככה, של התוכנה. פה אפשר לשנות את הדברים בצורה ממש ידנית, די דומה ל-SQL אפילו, ממש אני משנה, אני ארצה לשנות כל מיני ערכים, אני אעשה את זה פה למטה, ומה שחשוב להגיד זה ששני הדברים שקולים אחד לשני, כלומר, כל מה שאני משנה למטה, למשל השם של המודול, אחר כך אנחנו נראה את זה יותר בבירור, אני יכול לשנות את זה פה למטה כמו שאתם רואים, ואני יכול גם פה למעלה, על ידי דאבל קליק, ואני פותח פה את החלון, שאתם רואים ששני הדברים, גם למטה וגם למעלה, שקולים לחלוטין. מי שעובד, רוצה לעבוד רק עם הממשק הוויזואלי, יכול לעשות את זה. אני לוחץ למשל על המודול הזה, ואז אני לוחץ על הכפתור פה למעלה, ספליט סקרין, ואז אתם רואים שיש לי את המסך גדול, ואם אני רוצה לעבוד רק עם הלמטה, אני לוחץ על אחד מהסמלים התחתונים, ולוחץ על הספליט סקרין, ואז אני יכול לעבוד רק עם החלק התחתון. כל אחד והעדיפות שלו, אנחנו נעבוד עם המסך כאשר הוא מפוצל. אני אמחק את זה כרגע רק כדי שנעבוד על הסרגלי כלים. יש לנו עוד כפתור פה שנקרא כפתור הקונקט, כרגע הוא אפור, אני לא יכול ללחוץ עליו כי אין לנו מודולים לחבר כרגע, אבל בהמשך אנחנו נראה איך אנחנו משתמשים בזה. הפליי, כאשר אנחנו נסיים את בניית הסימולציה, אנחנו נלחץ פליי ואז בעצם אנחנו נוכל להריץ אותה.
ופה הסמן הזה הוא סמן מאוד חשוב, זה נותן לנו את המהירות של הסימולציה. כלומר, אם למשל אנחנו, כמו שאמרנו, מדברים על בנק ולקוחות נכנסים כל 4 דקות, אנחנו לא באמת נחכה 4 דקות עד שלקוח ייכנס, אלא אנחנו נריץ את זה במהירות מסוימת, וככל שאנחנו רוצים לראות את הסימולציה, אנחנו יכולים להריץ את זה במהירות גדולה יותר, קטנה יותר, וכולי. כפתורים נוספים יש לנו פה, זה אנחנו נדבר עליהם בהמשך, אבל ה-entities, כמו שעמית אמר, הישויות במערכת, יש לנו איזשהו חלון שאנחנו יכולים לשנות בו קצת את ההגדרות, כנ"ל לשנות את ההגדרות של הריסורסים וכולי. פה יש לנו כל מיני דברים שדומים מאוד לוורד, פאורפוינט, בהמשך אנחנו נוכל לשים כותרות, לצבוע אותם, לשנות אותם, ואז אנחנו נוכל לראות את זה כמו שצריך בהמשך. זהו בנושא הזה של העיצוב של התוכנה והסרגלי כלים, ועכשיו אנחנו נמשיך את הסימולציה. עמית יראה את הדוגמה הראשונה והפשוטה מאוד של סימולציה, ואנחנו נתחיל. טוב, אז אחרי שהסברנו על המראה הכללי של המערכת, בואו נתחיל עם הדוגמה שלנו. אז כמו שאמרנו, אנחנו נדגים יום בבנק. אז דבר ראשון שאנחנו רוצים להראות זה כניסה של לקוחות לתוך הבנק. והכוונה היא בכניסה של לקוחות לתוך הבנק זה בעצם הישויות שלנו במערכת. איך אנחנו יוצרים ישויות במערכת? על ידי המודול create. אז בואו נגרור את המודול create לחלון שלנו, ונלחץ עליו דאבל קליק, נגדיל את זה טיפה, כדי שיהיה יותר נוח, ונלחץ עליו דאבל קליק בשביל להגדיר מה בדיוק אנחנו רוצים. אז דבר ראשון זה השם. אז בואו נקרא לנו, ללקוח שלנו, לישות שלנו, customer arrive, סליחה. והדבר הבא זה הטייפ שלו, בעצם הסוג שלו. יכול להיות לנו מספר ישויות במערכת. במקרה שלנו יש לנו רק ישות אחת, וזה לקוח שנכנס לתוך הבנק, ולכן הטייפ שלו יהיה customer. אוקיי, הדבר הבא זה הדבר הכי חשוב בהגדרת הישות, ובעצם כל כמה זמן הישות נוצרת. הדבר הזה יכול להתפלג לפי התפלגות מסוימת, במקרה הכי מוכר זה התפלגות אקספוננציאלית, אבל זה יכול להיות גם על ידי התפלגויות אחרות, כמו נורמלי, טריאנגולר וכו'. המקרה הפשוט הוא על ידי קבוע, וזה מה שאנחנו נעשה כרגע. נגדיר שלקוח נכנס כל 5 דקות. ונשים לב שביוניטס אנחנו רוצים שזה יהיה דקות ולא שעות. הדבר הבא זה מספר הלקוחות שמגיעים בכל 5 דקות, entities per arrival. אנחנו נשאיר את זה 1 בשביל הפשטות. כמובן שיכולים להיות יותר מלקוח אחד שנכנסים כל זמן, אבל נשאיר את זה 1. דבר אחרון זה מספר הלקוחות המקסימלי שיכול להיכנס לבנק. כמובן שאנחנו לא רוצים להגביל את זה, ולכן נשאיר את זה על infinite. ו-first creation, הלקוח הראשון נכנס מתי? בזמן 0, כלומר עם תחילת הרצת הסימולציה. אוקיי. אז עכשיו הלקוחות שלנו נכנסים לבנק, אבל הם רוצים לקבל שירות מסוים. אז אנחנו נגדיר את השירות הזה על ידי המודול process. בואו נגרור את המודול process לחלון, ונרצה לקשר בין שני המודולים השונים. אנחנו נשתמש בכפתור connect כדי לקשר בין המודולים השונים, על ידי כך שנגרור חץ ממודול אחד למשנהו. נגדיר את המודול process בצורה הבאה. אנחנו רוצים שטלרית מסוימת תטפל בלקוח שנכנס. לכן אנחנו נגיד שהמודול הזה זה teller handles customer. אנחנו לא נדבר על הטייפ, נשאיר אותו כסטנדרט, ונסתכל על הלוג'יק. הלוג'יק זה החלק המרכזי ביותר מבחינת תהליך. יכולים להיות 4 אפשרויות. delay, sys delay release או delay release. delay הכוונה היא שלקוח מסוים נכנס לבנק, ולא צריך לתפוס איזשהו משאב, בדוגמה שלנו לא צריך להשתמש בטלר בשביל לקבל שירות. האפשרות הבאה היא sys delay. הכוונה היא שלקוח הראשון נכנס לבנק, תופס את המשאב, את הטלרית, מקבל את השירות שלו לפי הזמן שהוקצב, אבל לא משחרר את הטלרית. זאת אומרת שהלקוחות הבאים שיכנסו יצטרכו להמתין ולעולם לא יקבלו את המשאב עד שמישהו ישחרר אותו. כיצד אפשר לשחרר את המשאב הזה אם אנחנו משתמשים ב-sys delay? אפשר להגדיר תהליך חדש בהמשך
שעובד לפי delay release. הכוונה היא שלקוח או ישות מסוימת לא תופס את המשאב, אבל משחרר אותו. לכן ברור מה הקשר בין שני הפעולות. בדוגמה שלנו אנחנו נשתמש ב-sys delay release. הכוונה היא שלקוח נכנס, מקבל את השירות שהוא רוצה בזמן הקצוב שנתנו, על ידי תפיסת המשאב הרצוי, ולאחר מכן משחרר את המשאב. לקוחות אחרים שייכנסו באותו הזמן ימתינו בתור שתכף נראה איפה הוא נמצא. אז בואו נוסיף את המשאב שלנו, נקרא לו טלר, ונשאיר את ה-quantity 1. מה הכוונה ב-quantity? כמות המשאבים הנחוצה עבור ישות אחת, עבור לקוח אחת. ברור לנו לשם הפשטות שאנחנו רוצים שטלר אחד יטפל בלקוח אחד. אז בואו נשאיר את זה 1 ונמשיך הלאה. דבר אחרון, אנחנו רוצים להגדיר את זמני הטיפול בלקוח. אז שוב, אנחנו בגלל שהתחלנו בזמנים קבועים, אנחנו נשאר בזמנים קבועים, אבל כמו שאתם רואים אפשר להתייחס לזה לפי התפלגויות שונות. בואו נשאר על קונסטנט, על קבוע, ונזיז את היחידות זמן לדקות גם כן, כדי שלא ייווצר לנו בלבול וזמנים מוזרים. ונגדיר את זה ל4 דקות טיפול בלקוח. דבר אחרון זה סטטיסטיקות. אנחנו רוצים שבסוף הסימולציה נראה סטטיסטיקות כדי לבדוק שהמערכת באמת עובדת כמו שחשבנו, ולכן נשאיר את ה-V על Report Statistics. אוקיי, בואו נריץ את המערכת ונראה מה קורה. יש לנו שגיאה, Unconnected Exit Point. ולמה יש לנו שגיאה הזאת? מהסיבה הפשוטה, שאחרי שלקוחות מקבלים טיפול מסוים, הם צריכים לצאת מהבנק, אבל לא הגדרנו שום דלת יציאה. ולכן יש לנו את המודול Dispose. בואו נגרור את המודול Dispose, ונגדיר שאחרי שכל לקוח מקבל שירות אצל הבנקאי, אצל הטלר, הוא יצא מהדלת. אז בואו נחבר את המודול תהליך Process למודול Dispose, ונריץ שוב את התוכנית. כמו שאתם רואים, התוכנית רצה, אבל היא לא נגמרת לעולם. למה זה קורה? מכיוון שלא הגדרנו מספר מקסימלי של לקוחות שיכולים להיכנס לבנק, ובנוסף, אם נסתכל על ההגדרות של הריצה, אנחנו רואים שה-replication length, הזמן הריצה של המערכת הוא אינסופי. לכן אנחנו נרצה להגיד שהבנק נסגר בשעה מסוימת, ולהגביל אותו ל8 שעות של עבודה ביום. לכן אנחנו נשנה פה ל8, ונשאיר את time units לשעות. ובנוסף, בגלל שעברנו בדקות, אנחנו נרצה לראות שהסטטיסטיקה מדברת איתנו גם כן בדקות. ולכן אנחנו נשנה את ה-base time units, את הזמן הכללי של המערכת, לדקות. דבר האחרון שאנחנו לא נשתמש בו זה ה-warm-up period. לדוגמה, אם הבנק רוצה לסדר את המקום לפני שהלקוחות נכנסים, אנחנו יכולים להגדיר זמן מסוים שבו אף ישות, אף לקוח לא יכול להיכנס למערכת. אנחנו נשאיר את זה כ-0. בואו נריץ עכשיו את המערכת, אבל לפני זה רק נשים לב ששכחנו לתת שם לדיספוז. אז בואו ניתן איזה שם. אוקיי, בואו נריץ את המערכת ונראה מה קורה. יפה, אז המערכת הסתיימה כמו שאנחנו רואים בגלל שהגדרנו זמן פעולה. בואו נראה שהסטטיסטיקה באמת נכונה. אנחנו יודעים שהמערכת רצה 8 שעות, זה אומר שהיא רצה 480 דקות. אם כל 5 דקות נכנס לקוח, זה אומר שבסך הכל 96 לקוחות נכנסו לבנק. ובאמת אנחנו רואים שבדף הסטטיסטיקות הראשון, number out, מספר הלקוחות שאו יצאו מהמודול הראשון או בעצם נכנסו לבנק, הוא 96. בואו נמשיך לדף השני ונראה מה יש לנו. הדבר הראשון זה סטטיסטיקות לגבי הישויות. אנחנו רואים VA time. VA time זה הזמן הממוצע שכל לקוח קיבל טיפול אצל הטלר. בגלל שהגדרנו זמן קבוע של 4 דקות, כל לקוח יקבל ממוצע 4 דקות. בהמשך אנחנו נראה כיצד זה משתנה. הדבר הבא זה wait time.
wait time זה הזמן שכל לקוח המתין לקבלת משאב, לקבלת טלר. בגלל שהגדרנו שכל לקוח נכנס 5 דקות ומקבל טיפול 4 דקות, אז אף לקוח לא המתין כי הטיפול היה יותר מהיר. total time זה הזמן הכללי שבו כל לקוח שעה במערכת. כמובן שזה 4 דקות מכיוון שאף אחד לא חיכה. נשים לב שפה באדר מספר הלקוחות שנכנסו 97 מכיוון שהלקוח הראשון נכנס בזמן 0 של המערכת, אבל מספר הלקוחות שבאמת טופל הוא 96 כמו שצפינו, כמו שצפינו. דבר אחרון שנסתכל עליו זה, לא דבר אחרון, לפני הדבר האחרון זה התור. כמו שאמרנו, יש תור של ממתינים על הלקוח, על המשאב במידה והוא תפוס. אבל בגלל שמשאב אף לקוח לא המתין בזמן שמשאב היה בשימוש, מספר הממתינים הוא 0 וזמן ההמתנה הוא גם כן 0. ובואו נסתכל על המשאב עצמו. אנחנו רואים שהיוטיליזציה, הצריכה של המשאב היא נע 80%, מכיוון שעל כל 5 דקות שנכנס לקוח, 4 דקות לקוח קיבל טיפול על ידי משאב. זה אומר ש4 מתוך 5 דקות המשאב היה בשימוש, כלומר 80%. ודבר אחרון, אנחנו רואים שהטלר, total number seized, הטלר טיפל ב-97 לקוחות. כעת נדב ירחיב את הדוגמה לדברים יותר ממשיים. אוקיי, אז כמו שעמית אמר, אנחנו עכשיו נעבור לדוגמה טיפה עם יותר בשר. אנחנו נחזור למסך הראשי שלנו. שימו לב שכל פעם שאתם חוזרים מהסטטיסטיקה אתם צריכים לעצור את הסימולציה, אחרת לא תבינו למה אתם לא יכולים לעשות כלום. ללחוץ על הסטופ ואתם חוזרים למסך הראשי. דבר ראשון שנעשה, כמו שעמית הראה לכם עכשיו בסטטיסטיקה, אין בכלל זמני המתנה. אין בכלל זמני המתנה, וזה מהסיבה הפשוטה שלקוח נכנס כל 5 דקות ומטופל כל 4 דקות, ולכן בעצם אין המתנה על התור. אנחנו נרצה לראות באמת שהתור פועל ויש באמת המתנה על התור, אז בשביל זה אנחנו נעשה שינוי קטן. אנחנו במקום 5 נשנה ל4 דקות, כל 4 דקות לקוח נכנס, ובמקום טיפול של 4 דקות נעשה טיפול של 5 דקות. אנחנו נקטין את הזמן של הסימולציה רק בשביל שנוכל לראות את זה, אז אני מוריד את הספיד פקטור ומריץ את הסימולציה. עכשיו אתם רואים שלקוחות נכנסים ובאמת מחכים על התור. אתם רואים כל פעם שלקוח נכנס הוא מתווסף לתור, הלקוחות נכנסים, מחכים, תופסים את המשאב ויוצאים. הסימולציה תסתיים בשלב מסוים, הנה בבקשה, הסתיימה. ועכשיו שאנחנו נראה את התוצאות, את הסטטיסטיקה, אנחנו נראה שהפעם שוב יצאו 96, אבל זה לא מאותה סיבה שהיו 96 פעם קודמת. פעם שעברה זה היה באמת בגלל ש480 דקות של סימולציה, חלקי 5 דקות כניסה של לקוח, אז 96 לקוחות נכנסו. הפעם נכנסו הרבה יותר לקוחות, נכנסו 120 לקוחות, שזה מתאים לחישוב שלנו של 480 חלקי 4, שזה 120, אבל בזמן סיום הסימולציה עדיין היו קצת יותר מ-20 לקוחות שחיכו על התור. אז אנחנו רואים ש96 לקוחות יצאו מהבנק, אבל אנחנו נוכל לראות פה למטה שמספר הלקוחות שנכנסו, number in, שווה ל-121. זה 120, אבל עוד אחד בגלל שהתחלנו בזמן 0, כמו מקודם. 96 יצאו, כי כל השאר, מי שבתווך, חיכה על התור בזמן הסיום של הסימולציה. מה שכן אנחנו יכולים לראות עכשיו בסטטיסטיקות של האנטיטיז, זה שלקוח עדיין קיבל טיפול קבוע של 5 דקות, כי ככה הגדרנו את זה, אבל מה שאנחנו כן יכולים לראות שבאופן ממוצע לקוח המתין 47.5 דקות בתור כדי לקבל שירות, שזה נתונים שהם די הגיוניים לבנק אצלנו. ואנחנו יכולים לראות את המקסימום value, זה הכמות המקסימלית של לקוח חיכה בבנק. 95 דקות לקח ללקוח 95 דקות לקח ללקוח זה שחיכה הכי הרבה עד שהוא קיבל את השירות שלו. בסך הכל בממוצע לקוח בילה 52.5 דקות, שזה הזמן הממוצע של ההמתנה פלוס הזמן הממוצע של הטיפול. בדף האחרון של הסטטיסטיקה נוכל לראות שבעצם על התור עצמו בממוצע חיכינו 48 דקות, ובממוצע היו לנו כל פעם 12 לקוחות שחיכו בו זמנית בשביל לקבל שירות. הפעם אנחנו רואים שהיוטיליזציה של הטלר היא 100%, זה מכיוון שכל פעם היה לעבודה, כלומר לקוח הראשון נכנס, כל לקוח נכנס 4 דקות והטיפול לוקח 5 דקות, ככה שלא היה לה מנוחה בכלל. אוקיי, אז אנחנו עכשיו ראינו באמת את הסטטיסטיקה הזאת.
אנחנו רוצים להדגיש שאנחנו משתמשים בהתחלה בזמנים קבועים ודוגמאות פשוטות, בגלל שבתוכנה הזאת משתמשים בדרך כלל תעשייה וניהול, שהם מריצים סימולציות שלפעמים קשה לנתח אותם בצורה תיאורטית. אז הם משתמשים בארנה ככלי להוכחה שלהם. הם ממש מריצים את הסימולציה על הארנה ומשתמשים בזה ככלי להוכחה. עכשיו, כדי לראות שזה באמת מתאים וזה באמת עובד, מה שהם עושים בעצם, הם מריצים את זה על דוגמאות פשוטות, רואים שהנתונים שהם מקבלים מתאימים, ואז הם יכולים להריץ את זה על דוגמאות מורכבות שקשה לנתח אותם בצורה תיאורטית. אז זה ההסבר קטן על למה עשינו דוגמה פשוטה עם זמנים קבועים. ועכשיו אנחנו נרצה טיפה לתת יותר בשר לדוגמה. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות לפני שאנחנו נרחיב את הדוגמה, זה טיפה לייפות את הדוגמה שלנו. ולמה אני מתכוון שאני אומר לייפות? ראינו שעכשיו שהרצנו את הסימולציה אנחנו רואים מין תפסים כאלה. עכשיו זה מאוד נחמד, אבל אנחנו רוצים לראות לקוחות ולא תפסים. אנחנו יודעים שהלקוחות אצלנו במערכת הם הישויות שלנו, הם האנטיטיז שלנו, אז אנחנו נלך פה בצד שמאל, נלחץ על אנטיטי, ואנחנו נוכל לראות שבנוסף לכל ההגדרות שיש, ויש פה לא מעט הגדרות, יש פה holding cost, כמה זמן לוקח, כמה יכול להיות שעולה לי כסף להחזיק את הלקוח בתוך הבנק, או כמה עולה ללקוח להיכנס לבנק, יכול להיות שזה לא בנק, אלא, לא יודע, לונה פארק למשל, ואז יש גם איזושהי עלות מסוימת לכל לקוח שנכנס. אז אנחנו נשאיר את כל הערכים האלה באפס, אנחנו לא נרצה להתעסק עם זה, אבל כן, מה שאני רוצה לראות זה את ה-initial picture. אנחנו רואים שיש ל-entities אפשרות להוסיף תמונה. אז מה שאנחנו רואים ומה שהיה עכשיו זה picture report. אנחנו רואים שאם אנחנו נלחץ פה, נפתח חלון ואנחנו נוכל לבחור המון תמונות ל-entities, ובהמשך אנחנו נראה שגם זה לא הכל, כלומר אפשר אפילו גם את זה להרחיב. אנחנו נרצה אבל משהו שיותר מתאים לנו, ללקוח בבנק, לבן אדם שנכנס לבנק. אז אנחנו רואים שיש פה כל מיני שמות, שהשמות הם די מובנים, כלומר picture red ball זה תמונה של כדור אדום, picture man זה מן הסתם תמונה של בן אדם, envelope וכולי. אם אתם בכל זאת לא יודעים בדיוק איך זה נראה ורוצים כן לראות, אתם יכולים ללכת פה למסך, לכפתור שנקרא entities, שלושת הריבועים האלה, ופה מה שאתם רואים זה תמונות נוספות. עכשיו אתם נמצאים בספרייה, כמו שאתם רואים פה, של contactcenter.plb. עכשיו אנחנו רואים פה שאין לנו ממש את מה שמתאים לנו, את התמונות שמתאימות לנו, ולכן אנחנו נרצה לפתוח תמונות נוספות. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו הולכים לכפתור שנקרא Open. עכשיו באופן דיפולטי, זה יכול להיות שזה ייכנס לכם מיד לתיקייה של ה-Picture Libraries, אבל יכול להיות שלא. אם זה לא נפתח לכם באופן דיפולטי, אתם הולכים לתיקייה הראשית שלכם במחשב, ל-users, אתם הולכים ל-public, לא לשם משתמש שלכם, אחר כך ל-public documents, Rockwell Software, Arena, ולתיקייה Picture Libraries. ועכשיו אנחנו נרצה פשוט להיכנס לתיקייה, לספרייה של התמונות המתאימה, שבה אנחנו רוצים להשתמש. אז אנחנו נפתח את התיקייה, אז אנחנו נלחץ על כפתור Basic Process, ואנחנו נראה את התמונות משתנות לנו לתמונות הללו, ואנחנו נרצה, כדי לראות איך זה נקרא, אז אנחנו יכולים ללחוץ על התמונה, להעביר אותה, ואנחנו רואים שהvalue שלה זה Picture Man. כלומר, אם אנחנו נרצה להשתמש בתמונה הזאת בשביל לקוח, אנחנו נצטרך לחפש Picture Man. אוקיי, בואו נעשה פה Cancel, ונלך ל-Picture Man. ועכשיו אנחנו נראה שאם אנחנו נריץ את הסימולציה, אנחנו נראה אנשים נכנסים לבנק ולא דוחות, וזה כבר משהו שככה טיפה מאפל לנו את הסימולציה. עוד דבר שנעשה שהוא לא באמת משפיע על הסימולציה, אבל הוא כן עוזר לנו לנראות, זה אנחנו נרצה ממש לראות שהמשאב תפוס או לא תפוס בצורה ויזואלית. בשביל לעשות את זה, אנחנו נלך פה ליד הכפתור של ה-Entities, יש כפתור שנקרא Resource, ואנחנו נחפש ב-Identifier את הריסורסים שלנו, ואנחנו רואים שיש לנו ריסורס אחד ויחיד במערכת שאותו הגדרנו, והוא נקרא Teller. לכל ריסורס במערכת יכולים להיות 4 מצבים. המצב הראשון הוא מצב של idle, כלומר שהוא לא עובד, לא עושה כלום. המצב השני, מצב של busy, כלומר עכשיו המשאב תפוס, עסוק עם לקוח או משהו אחר. ועוד 2 מצבים, inactive, כלומר לא פעיל.
יכול להיות מכונה שכרגע לא מופעלת. בסימולציות אחרות, נגיד זה מפעל, ויש מכונה שהיא לא מופעלת, או failed, כלומר, על אותו דוגמה של מפעל, המכונה התקלקלה. בגלל שאצלנו אנחנו מניחים שהטלרים לא יכולים להתקלקל והם לא יוצאים משימוש, אז אנחנו נבטל את שני המצבים האלה של failed ו-inactive, ונשאיר רק idle ו-busy. ועכשיו לזה אנחנו נרצה להתאים תמונות מתאימות, כלומר מתי הפרוסס הוא idle ומתי הפרוסס והריסורס שלנו הוא busy. אז אנחנו עוד פעם נלך לאופן, לתמונות שלנו, והפעם אנחנו נלך לספרייה שנקראת קונטקט סנטר. כמובן שיש פה המון ספריות, ובכל ספרייה יש המון תמונות שאתם יכולים לבחור. בשביל הדוגמה שלנו אנחנו נלך לקונטקט סנטר. אנחנו נראה פה תמונות שדי מתאימות לנו לדוגמה שלנו של טלרים. ונניח שכשהטלרית יושבת בכיסא היא ביזי בעצם, אז אנחנו נלחץ על שתי הכפתורים האלה ונחבר אותם. ועבור איידל אנחנו ניתן את התמונה שהטלרית לא יושבת על הכיסא, וזה יהיה המצב שלנו של איידל. לפני שאתם מסיימים פה, תסמנו ב-V את הכפתור של Seize Area. אנחנו כבר נראה מה זה עושה בדיוק, אבל רק תסמנו פה ב-V ותלחצו OK. אתם רואים שנוסף לכם על המסך איזשהו פלוס כזה, אתם יכולים לשים אותו איפה שאתם רוצים. אני אלחץ פה וקיבלתי את התמונה של האיידל שלנו. ה-Seize Area, מה שהוא עשה בעצם, הוא הוסיף לנו את העיגול הזה. אתם רואים את העיגול הזה שאני יכול להזיז פה? הוא הוסיף לנו את העיגול הזה. מה שהעיגול הזה עושה אומר בעצם איפה אני בתור לקוח עומד, או בעצם תופס את המשאב. עכשיו, עוד פעם, במכונה יכול להיות שיש לנו איזשהו חלק שנכנס ועומד בצורה במקום מאוד מסוים על המכונה. אנחנו נגיד שהלקוח שלנו עומד מול הטלרית כשהוא מקבל את השירות. עכשיו, אם אתם בדוגמה יותר מסובכת, אתם רוצים ממש להזיז, פה אתם רואים שאני מזיז, זה רק לפי הנקודות של הגריד. אם אתם רוצים ממש בצורה יותר פשוטה להזיז, אתם יכולים לבטל את הגריד, ואז אתם תוכלו להזיז את זה בצורה יותר חופשית על המסך. אבל בשביל הדוגמה שלנו נשאיר את זה בגריד, ונגיד שהטלר תופס את המשאב, הלקוח תופס את המשאב מול הטלרית. עכשיו בואו נריץ את הסימולציה רק בשביל לראות איך זה נראה. אני אעשה את זה לאט כדי שנוכל לראות. אנחנו רואים שלקוח נכנס, מקבל שירות אצל הטלרית, לקוחות נוספים נכנסים, מחכים בתור. כרגע הדוגמה שלנו עדיין דוגמה שהיוטיליזציה של הטלרית היא 100%, אז אתם לא תראו את הטלרית במצב של איידל, אבל ראיתם את זה ממש לפרק זמן קצר מאוד בהתחלה, לפני שהלקוח הראשון נכנס. בדוגמה הבאה אנחנו נראה את זה טיפה יותר בבירור. מצוין. אז עכשיו, אחרי שעשינו קצת דברים של ויזואליזציה שלא באמת ישפיעו על הסימולציה, בואו נעשה קצת דברים טיפה יותר מעניינים. אנחנו נלך למודול ה-Create שלנו, ונרצה שהזמנים של הכניסה לא יהיו באופן קבוע, כמו שבאמת לא קורה בבנק, לא נכנס לקוח כל 4 דקות, אלא בהתפלגות מסוימת. וההתפלגות שאנחנו יודעים שהכי מתאימה לנו, זה התפלגות אקספוננציאלית שמתארת זמני המתנה בין אירועים שונים. הvalue פה הוא לא שיש לנו התפלגות אקספוננציאלית, יש לנו פרמטר, זה לא הפרמטר, אלא זה התוחלת, 1 חלקי הפרמטר. אז אם אני שם פה למשל 5, זה אומר שהתוחלת של ההתפלגות של הכניסה 5 דקות. ועוד פעם, שימו לב פה שהיוניט שלנו בדקות. אוקיי, אם תמסו את זה שעות, אז זה ישנה לכם את הסימולציה ללא הכיר. אז אנחנו נעשה אוקיי, ועכשיו שינינו את זמני הכניסה לזמנים שתלויים בהתפלגות. ואנחנו נרצה גם שהתפיסה של המשאב לא תהיה באיזשהו זמן קבוע, כי עוד פעם, טלרית יכולה עם לקוח אחד לעבוד 2 דקות, שהוא רק רוצה לעשות העברה, וטלרית יכולה גם לשבת עם לקוח 7 דקות, בגלל שיש לו טיפה יותר דברים לעשות, להפקיד כסף, צ'קים וכו'. אז במקום קונסטנט, עוד פעם, אנחנו יכולים לעשות את זה התפלגות נורמלית. למרות שהתפלגות נורמלית לא כזה הגיונית לנו, בגלל שהיא יכולה לקבל גם ערכים שליליים, ולכן זה לא כל כך נראה לנו הגיוני. אבל גם אם אתם עושים נורמלית, אתם יכולים לראות שזה התוחלת וזה הסטיית תקן שלנו. יוניפורמית, אנחנו יכולים להגדיר שזה מתפלג אחיד, או עוד פעם על ידי איזשהו ביטוי. אנחנו אבל נרצה ללכת להתפלגות משולשת, התפלגות טריאנגולר, שכמו שלמדנו בכיתה, ההתפלגות טריאנגולר מקבלת 3 ערכים. היא מקבלת את הערך המינימלי שלה, היא מקבלת את הערך המקסימלי שלה, והיא מקבלת את הערך האמצעי שלה, ה-most likely value. אז בואו נגיד שלקוח במינימום עובד 3 דקות עם הטלרית, בממוצע אנחנו עובדים 5 דקות עם הטלרית, ורק בשביל העניין נגיד ש7.5 דקות במקסימום לקוח מקבל שירות אצל הטלרית. מצוין.
לפני שאני אריץ את הסימולציה עם הערכים החדשים, אני כן ארצה להוסיף עוד משהו קטן כבר עכשיו, וזה המודול פה בצד שמאל, המודול decide. המודול decide כשמו כן הוא המודול שבו אנחנו יכולים לקבל איזושהי החלטה. ולמה הכוונה החלטה? ברגע שלקוח סיים אצל הטלרית, אנחנו נניח שלקוח לא ברגע שהוא סיים אצל הטלרית, ישר יכול לצאת מהבנק. למה? יכול להיות שלקוח היה אצל הטלרית, הגיע אליה, והטלרית אמרה לו שחסר לו אי אלו תפסים. חסר לו כל מיני דברים שהוא היה צריך להביא, ולכן היא לא יכולה להשלים את השירות שלו. ואז הוא צריך לסדר את העניינים שלו ולחזור חזרה לטלרית. המודול decide יכול לעזור לנו בעניין הזה. אנחנו נקרא ל-decide, האם אנחנו חסר לנו תפסים, או ליתר דיוק, לא חסר לנו תפסים. אוקיי, בוא נניח שלקוח ברגע שהוא סיים אצל הטלרית, יכולים להיות שתי אפשרויות, או שהיו חסרים לתפסים או שלא. את ההגדרה של ה-decide אנחנו יכולים לעשות על פי 4 אפשרויות. האפשרות הראשונה זה two-way by chance. two-way by chance, כלומר אני יכול ללכת לשני מקומות, true ו-false, ולפי מה אני הולך? על פי הסתברות, כלומר על פי אחוזים. כמה אחוז צדקתי. האפשרות השנייה זה two-way by condition. כמו שעמית הסביר לכם בהתחלה, יש לנו במערכת ישויות ויש לנו attributes שזה משתנים פר ישות, ויש לנו variables שמשתנים גלובליים במערכת. על סמך כל הדברים האלה אנחנו יכולים בעצם לקבל החלטה, האם זה true או האם זה false. אז למשל אנחנו יכולים לעשות עבור איזשהו משתנה גלובלי במערכת. אם הוא גדול שווה או קטן שווה מאיזשהו ערך, או שונה מאיזשהו ערך, אנחנו יכולים לקבל את ההחלטה שלנו. אנחנו יכולים לקבל את ההחלטה על סמך attribute, כלומר על סמך משתנה שהוא פר entity. ואנחנו יכולים לקבל את זה על פי entity type. אם זה costumer, במקרה הזה יש לנו רק טייפ אחד של entity ורק costumer, אבל בדוגמה יותר מורכבת יכולים להיות לנו לקוחות עסקיים או לקוחות פרטיים וכולי. על סמך כל הדברים האלה אנחנו יכולים לקבל את ההחלטה שלנו. הדבר האחרון זה two-way by chance, two-way by condition, שקול ל-two-way, רק שהפעם אנחנו לא חייבים לצאת מ-true או מ-false, אלא אנחנו יכולים לצאת מכמה יציאות שונות. למשל, רק בשביל שנראה איך זה נראה, נוסיף כמה צ'אנסים כאלה, ואנחנו רואים באמת שפה נוסר לנו 4 יציאות שונות. כלומר, ב-50% אני אלך לפה, ב-50% אני אלך למקום אחר, וככה אני יכול לחבר את היציאות של המודול decide לכל מיני מקומות, ואת ה-else. בשביל הדוגמה שלנו, אנחנו נעשה את זה פשוט two-way by chance, ונגדיר הסתברות של 92% לכך שהלקוח לא חסרים לו תפסים. שימו לב שפה זה percent true, כלומר כמה אחוז התנאי מתקיים. אז ב-92% מהמקרים באנו לטלרית וקיבלנו שירות כמו שצריך, לא היה חסר לנו שום דבר. אז אם הלקוח לא היה חסר לו תפסים, אנחנו פשוט נצא מהבנק. אחרת, לקוח חסר לו תפסים, אז הוא יחזור חזרה לטלרית, ולכן חיברנו את היציאה של המודול decide עם הכניסה של המודול טלר. עכשיו אתם רואים שהקו הזה חובר בצורה מאוד יפה, כלומר בצורה כזאת ישרה. זה בזכות זה שיש לנו את הסמארט קונקט מופעל פה, תחת הלשונית אובייקט יש לנו את הסמארט קונקט. אם זה לא היה מופעל, אם זה לא היה מופעל והייתי מחבר את הקו, אז הייתם רואים משהו כזה מאוד מכוער. הקו ממש על הזה וזה לא נראה יפה. אז שימו לב לפני שאתם מתחילים את הסימולציה שלכם, שהסמארט קונקט אצלכם יהיה מחובר. ואז כשאתם מחברים זה יחבר את זה בצורה יפה. מצוין. אז בואו נריץ עכשיו את הסימולציה, אחרי ששינינו את הערכים שלנו והוספנו את המודול decide. בואו נריץ את הסימולציה. סליחה, חצי לכפתור לא נכון, בואו נריץ את הסימולציה. אוקיי, אני טיפה אריץ את זה טיפה יותר מהר, כדי שלא נחכה הרבה זמן. מצוין. הסימולציה הסתיימה, וכן, אנחנו נרצה לראות את הסטטיסטיקה, את התוצאות. הפעם אנחנו רואים ש79 לקוחות יצאו מהבנק. עכשיו זה לא משהו שאנחנו יכולים באמת למדוד את זה כמו שעשינו מקודם עם הזמנים הקבועים, בגלל שהכניסה והעבודה מול הטלרית הם בזמנים שהם אקספוננציאלית לכניסה, טריאנגולר לעבודה. אבל אנחנו רואים ש79 לקוחות יצאו מהבנק. אנחנו רואים שהפעם הלקוח חיכה 5.9 דקות אצל הטלרית, שזה באמת מתאים לנו ל-most likely value של ההתפלגות הטריאנגולרית שלנו. אנחנו רואים שבממוצע לקוח חיכה 54 דקות
בתור. סך הכל הסכום של הזמן הממוצע של ההמתנה והזמן הממוצע של העבודה ייתן לנו את הזמן הממוצע של לקוח בעילה בתוך הבנק. 99 לקוחות נכנסו, 20 מתוכם לא הספיקו לצאת מהבנק עד סיום הסימולציה. אנחנו נראה גם עכשיו על התור, שיש לנו 47 דקות המתנה בממוצע על התור, ו11 לקוחות בו זמנית מחכים בממוצע. עדיין האוטיליזציה של הטלרית שלנו היא 100%, וזה הגיוני לנו. למה? בגלל שבממוצע התוחלת של הכניסה היא 5 דקות, ובממוצע העבודה של הטלרית היא 5 דקות, ולכן אנחנו באמת רואים שזה מתאים לנו לערכים. וזהו, מה שאנחנו ראינו עכשיו הרבה דברים בדוח, אבל לא ראינו משהו אחד, לא ראינו את ה-decide שלנו. כלומר, הוספנו מודול decide לראות לכמה היה חסר תפסים ולכמה לא, אבל אנחנו לא רואים את זה פה בשום מקום, אנחנו לא רואים את הדבר הזה. וזה מכיוון שזה באמת לא מופיע בסטטיסטיקה. כלומר, אנחנו כן יכולים לראות פה על המסך את המספר של כמה עברו מהצד הזה של ה-module decide no missing forms שלנו, אבל בסופו של דבר בסימולציה אנחנו לא רואים את זה. ואם יש לכם סימולציות הרבה יותר מורכבות עם המון מודולים והרבה דברים, זה לא יהיה נוח לחפש ממש על המסך כמה נוצרו. אנחנו רוצים שיהיה לנו מסודר בסטטיסטיקה. וכדי שזה יהיה לנו מסודר בסטטיסטיקה, אנחנו יכולים להוסיף עוד מודול אחד שנקרא מודול הרקורד. מודול הרקורד, השם שלו די מסגיר אותו, זה פשוט מודול שנותן לנו איזשהו רקורדס על המבנה שלנו. אם אנחנו, כמו שראיתם, הוספתי אותו בין no missing forms, היציאה של הפולס, לבין הכניסה של הטלר הנדלרס, הוא חיבר לי את זה ביחד כבר על סמך, בזכות הסמארט קונקט והאוטו קונקט, ואנחנו נרצה שזה בעצם יספור לנו את כמות הלקוחות שהיו חסרים להם תפסים. אז אנחנו נלך לשם שלו ונקרא לזה return to teller. כלומר, זה ייתן לנו את מספר הלקוחות שחזרו לטלרית. ועוד פעם, איך אנחנו עושים את זה? אנחנו לא חייבים שזה יהיה ספירה, אנחנו יכולים לעשות את זה על סמך time interval, או time between, או עוד פעם ביטויים כלשהם, אבל אנחנו נשאיר את זה פשוט על count מונה, שמונה לנו כמה לקוחות עברו את המודול רקורד הזה, וכל פעם יוסיפו אחד. אוקיי? ואנחנו רואים שזה גם ה-counter name שלנו, זה השם שאנחנו נראה בסטטיסטיקה לאחר מכן. ועכשיו שאנחנו נריץ את הסימולציה, נחכה לסיומה. מצוין, הסימולציה הסתיימה. ועכשיו שאנחנו נראה את הסימולציה, בעמוד האחרון בסוף אנחנו נראה את ה-user specified שלנו. user specified, כלומר דברים שאנחנו בתור המשתמש הגדרנו במיוחד, וזה ה-return to teller שלנו, ואנחנו עכשיו רואים בדוח הסטטיסטיקה שלנו ש13 לקוחות הגיעו לטלרית, אבל היו חסרים להם תפסים. ואגב, זה מתאים מבחינת כמות הלקוחות שעברו נכנסו למודול decide, כמות הלקוחות שנכנסו למודול decide היו 93, ומתוכם 13, זה מתאים לנו בערך פחות או יותר ל-92% שהגדרנו עבור המודול decide. מצוין. דבר אחרון שאנחנו נרצה להוסיף לסימולציה זה משהו טיפה יותר מורכב, אבל מאוד מעניין לראות את זה. בשביל הפשטות אנחנו נמחוק את המודול רקורד, והמודול הבא שאנחנו רוצים להוסיף זה המודול assign. אוקיי, המודול assign זה מודול אגב, עוד משהו קטן שככה יעזור לכם לדבג את התוכנית שלכם. אם יש לכם למשל את המודול decide בצורה הזאת כמו שהיא נראית עכשיו, אני אלחץ play, מה לדעתכם יקרה? מצוין, unconnected exit point. unconnected exit point מכיוון שאין לנו, אנחנו לא מגדירים מה לעשות במקרה שזה לא נכון. כמו שאתם רואים, הפולס לא מחובר לשום דבר. אז עוד משהו שיעזור לכם לחבר. באופן כללי, unconnected exit point יכול לקרות או כשחסר לכם יציאה מהסימולציה, או כשחסר לכם יציאה מאחד המודולים באופן ספציפי. אז דיברנו על המודול assign, בואו נוסיף אותו. אני רוצה להוסיף אותו באותו מקום שהוספתי את המודול record. המודול assign עושה דבר מאוד פשוט. ברגע ש-entities, ישות, עוברת דרך המודול assign, אנחנו עושים איזושהי השמה. יש המון השמות שאנחנו יכולים לעשות ויש המון אפשרויות, ועכשיו אנחנו נראה אותן. אנחנו נרצה, בשביל הדוגמה שלנו, להגדיר דבר מאוד פשוט. לקוח הגיע לטלרית. קיבל את השירות שלו, עשה את כל מה שצריך, יוצא מהבנק. זה מה שראינו עד עכשיו. לא קיבל את השירות שלו בגלל שהיה חסרים לו תפסים, מסדר את העניינים שלו וחוזר לטלרית. אבל אנחנו נרצה להגדיר שאם לקוח פעמיים הלך לטלרית ופעמיים היה חסר לו תפסים, אז הטלרית כבר לא מטפלת בו. מאיזושהי סיבה מסוימת הטלרית כבר לא מטפלת בו,
והוא צריך ללכת למנהל של הבנק בשביל לקבל את הטיפול. אז זה מה שאנחנו נרצה לעשות עכשיו. אנחנו נרצה להגדיר שכאשר לקוח פעמיים ומעלה לא קיבל שירות אצל הטלרית כי חוסרים לו טפסים, הוא ילך למנהל. אז בשביל זה אנחנו צריכים לעשות איזשהו אינדיקציה לכמה פעמים לקוח חזר לטלרית. וזה בדיוק נותן לנו האטריביוטים שלנו. כלומר, המשתנים שמוצמדים לכל ישות יכולים לעזור לנו לשלוט על העניין. אז אנחנו נקרא למודול אסיין שלנו return to teller, כמו שקראנו לזה פעם קודמת, ועכשיו אנחנו נרצה לעשות השמות. אז דבר ראשון שאנחנו יכולים לעשות השמה אליו זה variable. variable, כמו שעמית הסבר בהתחלה, זה משתנה כללי במערכת על כל הסימולציה. אם אנחנו רוצים לספור, שיהיה לנו איזשהו משתנה שסופר דברים, או לא סופר, או משתנה שסתם מחזיק איזשהו ערך, אנחנו יכולים לעשות את זה על סמך variable. אבל כמו שאמרנו, אנחנו רוצים לעשות את זה על סמך attribute, שהאטריביוט זה משתנה שהוא פר ישות. אוקיי, משתנה שהוא פר ישות, לכל ישות יש משתנה שלה. אנחנו נקרא לאטריביוט הזה בשם back, back to teller, כלומר מספר הפעמים שהלקוח חזר לטלרית, והvalue שלו יהיה back to teller פלוס 1. ומה שזה אומר זה שכל פעם שישות נכנסת, היא מוצמד לאטריבוט, שאגב באופן דיפולטי הוא מותחל ל-0, ואז הוא עבר פעם ראשונה, הוא יקבל את הערך התחלתי פלוס 1, וזה בעצם ההשמה שאנחנו עושים. זה מספיק לנו בשביל הדוגמה, אבל רק בשביל שנוכל לראות את זה ממש, אנחנו נוסיף גם שיהיה השמה לתמונה של ה-entity. ומה זה אומר? זה אומר שברגע שלקוח עבר את המודול אסיין, הוא נכנס עם תמונה מסוימת, שלפי מה שהגדרנו picture man, אבל הוא יצא עם תמונה אחרת, למשל, בוא נחפש פה משהו מתאים, picture person. יכול להתאים לנו, ישנה לנו את התמונה, וככה נוכל לראות איזה לקוחות זה פעם ראשונה שלהם בבנק, או איזה לקוחות כבר עברו את המודול decide וחוזרים לטלרית פעם שנייה. אנחנו נלחץ אוקיי. מצוין, אז יש לנו את המודול assign עכשיו, אבל אמרנו שאנחנו לא רוצים לעשות סתם השמות, אנחנו רוצים על סמך ההשמות האלה לקבל החלטה. ואיך אנחנו מקבלים החלטה בארנה? על סמך, בעזרת המודול decide. אז אנחנו נחבר את היציאה של ה-return to teller למודול decide שלנו, נסדר את זה טיפה כדי שנוכל לראות משהו. ועוד פעם, אנחנו פה נרצה לקבל החלטה. אז ההחלטה שלנו תהיה האם ללכת או לא ללכת למנג'ר. אוקיי? אז זה go to manager. והפעם, כמו שאמרנו, אנחנו לא רוצים לקבל את ההחלטה על סמך המזל נקרא לזה, או על סמך הסתברות כלשהי. אנחנו נרצה ממש על סמך condition. ואיזה condition הגדרנו? כמובן, על סמך ה-condition, האטריביוט שלנו שמוצמד לכל ישות. אז אנחנו נרצה על סמך איזה אטריביוט? האטריביוט היחיד שהגדרנו, אנחנו נלך לסוף, אנחנו נראה את האטריביוט שהגדרנו. הנה זה נמצא פה. back to teller, זה האטריביוט שהגדרנו. אז אנחנו אמרנו שאם האטריביוט הזה גדול שווה ל-2, אז אנחנו נלך מהצד של הטרו. אני מזכיר לכם מה שאנחנו מגדירים פה זה מתי זה אמת, לא מתי זה שקר. אז אנחנו נראה מתי ה-back to teller גדול שווה מ-2, זה האמת שלנו. ולכן את האמת שלנו אנחנו לא נרצה לחבר חזרה ל-teller render customer, אלא דווקא את ה-false אנחנו נרצה לחבר לשם. כלומר, ברגע שלקוח עוד לא פעמיים עבר את המודול assign, הוא יחזור לטלרית. אבל אם זה כבר פעמיים קרה, אמרנו שאנחנו רוצים ללכת למנג'ר, ולשם הפשטות אנחנו נגדיר שהמנג'ר הוא מסיים את הטיפול. כלומר, ברגע שהגעת למנג'ר, הוא יטפל בך עד הסוף ואתה תוכל לצאת מהבנק, ולכן נגדיר את המנג'ר שלנו בתור מודול dispose. כלומר, ברגע שהגעת למנג'ר, אתה יוצא מהבנק. עכשיו, כמובן שבשביל לספור את זה, אנחנו נוכל להוסיף איזשהו מודול רקורד פה, סתם בשביל הפשטות. number to manager, כמה הלקוחות הלכו למנג'ר. ויפה, בואו נריץ עכשיו את הסימולציה. עכשיו הסימולציה שלנו כבר יפה וגדולה ומורכבת. בואו נריץ את הסימולציה. אנחנו יכולים לראות, אני אריץ לכם את זה טיפה יותר לאט. אתם רואים מישהו שהלך לטלר, משנה את התמונה שלו. משנה התמונה שלו למשהו אחר, בגלל שהוא עבר את ה-missing forms לצד הלא נכון במרכאות. ועכשיו אתם רואים שלקוח שעבר פעמיים, הלך למנג'ר בגלל שהוא עבר פעמיים. הנה זה למשל הלקוח פה עם הירוק, אתם רואים, אם הוא יעבור עכשיו לצד הלא נכון, אתם רואים שעכשיו הוא ילך למנהל, וזה מתאים לנו בדיוק בגלל שהוא כבר פעמיים
עבר את המודול הזה. מצוין, אנחנו נריץ עכשיו את הסימולציה עד לסיומה. כן, אנחנו נרצה לראות את התוצאות. 81 לקוחות עזבו את הבנק, 5 דקות בממוצע, 5.7 דקות בממוצע לקוח תפס במרכאות את הטלרית, 46 דקות זמן המתנה. זה כל הדברים האלה שכבר ראינו. אותנו מעניין הדבר הזה. שתי לקוחות סך הכל פעמיים עברו את המודול decide לצד הלא נכון, ולכן היו צריכים ללכת למנהל. 2 לקוחות הלכו למנהל, כל השאר לערכים ודברים שכבר הספקנו לראות. ולסיום, אנחנו נרצה לראות את השפה שעליה מתבסס כל התוכנה של הארנה. ראינו פה הרבה דברים ויזואליים יפים, אבל כמו שאתם יודעים, מאחורי כל דבר ויזואלי יושבת השפת תכנות שכתובה בצורה כזו או אחרת. אז השפה, כמו שעמית אמר לכם בהתחלה, היא שפת סימן, שפה שמתאימה לסימולציות. וכשאתם בונים סימולציה בארנה, אתם יכולים ממש לראות את הקוד שנוצר. התוכנה יוצרת לנו את הקוד בסימן שעליה יושבת התוכנית. איך אנחנו רואים את זה? הולכים ללשונית run, ופה אנחנו רואים בסוף סימן, שזה שם השפה, ואנחנו יכולים לעשות view. אנחנו יכולים לעשות גם write, ממש לכתוב את זה, את השפה, אם אנחנו רוצים ממש להגדיר את המודולים, אבל אנחנו נרצה כרגע רק לראות את הקוד. בואו נעשה הסבר קצר על איך זה נראה, הסינטקס טיפה. פה אנחנו רואים מספרי שורות, ומספרי שורות פה משמשים אותנו לא רק בשביל ויזואליזציה, אלא מספרי שורות פה ממש אנחנו משתמשים בהם בשביל לייבלים. ממש אם אתם מכירים אסמבלי, אז המספרי שורות פה ממש משמשים כלייבלים. אז אנחנו רואים את תחילת הסימולציה, ויש לנו create, אוקיי, יצירה של הסימולציה. אנחנו רואים פה את כל הערכים כתובים בצורה כזאת. הנה אנחנו רואים את האקספוננציאלי ל5, אוקיי, עם תוחלת 5, אנחנו רואים המרה לדקות. אנחנו רואים שהאנטיטיז שנכנס הוא קוסטיומר, ואנחנו רואים שהשורה הבאה לעשות, וככה נגמרת כמעט כל שורה בשפת סימן, זה לאן אני הולך לאבא. ואתם רואים שאני הולך לשורה 8, כלומר אני הולך למודול assign. ה-assign פה מה שהוא עושה, זה לא assign שראיתם ממש בתוכנה עצמה, כי לא הוספנו אותו, אבל זה assign של התוכנה. בזכות ה-assign הזה, אנחנו יכולים לראות דברים בסטטיסטיקה. למשל, customer arrives נקודה number out שווה ל-customer arrive נקודה number out פלוס 1. כמה לקוחות נכנסו? פלוס 1. והשורה הבאה שלה נקפוץ זה שורה מספר 0. אוקיי, שורה הזאתי. אנחנו יכולים להמשיך ולראות, ה-teller handle customer פלוס 1 זה גם לסטטיסטיקות, ה-Q שלנו, התור שלנו, ואנחנו יכולים לעשות את ה-seize, את התפיסה של המשאב. הנה אנחנו תופסים את הטלרית שלנו. הדיליי מתפלג טריאנגולר עם 3, 5, 7.5 כמו שהגדרנו. משחררים את הטלרית ומוסיפים 1 ל-assign. משהו מעניין, branch. למה יש לנו branch? יש לנו branch בגלל שהוספנו decide. decide אתה יכול ללכת או ל-true או ל-false, אז לכן יש לנו פה branch, ואנחנו עם הסתברות של 92 מתוך 100 נלך לשורה 62, כלומר ל-yes שלנו, no missing forms, ובהסתברות של 8% אנחנו נלך ל-else, לשורה 63, שאומרת ש-false פלוס 1, ואז אנחנו ממשיכים משם לשורה 3. אוקיי? ואם ה-no missing form זה היה נכון, אנחנו הולכים לשורה 1, שבעצם יוצאת לנו, יש לנו dispose yes, יוצאת לנו מהסימולציה, ואחרת יש לנו את כל הדברים שעשינו, את כל הקאונטרים והאסיין שלנו וכו'. אבל זה השפה שעליה זה מתבסס, שפה שמאוד טובה לעבוד איתה בסימולציות, שעליה מתבסס שפת ארנה, ודי פשוטה ודי קלה למשתמש, היא די כתובה בשפה ככה מובנת, ומאוד נוח לעבוד איתה. זה הכל. ראינו פה שפת סימן שמושתתת, שמתבססת, ראינו פה תוכנת ארנה שמתבססת על שפת סימן. עבדנו עם התוכנה, התחלנו בדוגמה מאוד פשוטה, עברנו לדוגמה טיפה יותר מסובכת, ראינו פה שיש המון מודולים, ומילה לסיום זה התוכנה ומה שראיתם היום זה ממש פסיק מכל מה שאפשר לעשות בארנה. אפשר לעשות פה 1001 דברים, יש לנו מודולים כמו separate ו-batch שבכלל לא השתמשנו בהם, לא נגענו בהם, שבכלל פותחים לנו עוד המון אפשרויות.
יש לנו משתנים, variables, יש לנו scheduler, אנחנו יכולים לעשות דברים על סמך scheduler, ויש עוד באמת 1,001 דברים שאפשר לעשות בעזרת התוכנה הזאת. כמובן שמי שצריך להשתמש בזה צריך טיפה יותר להתעמק ולהיכנס לעובי הקורה של הדברים. בסך הכל אנחנו מקווים שנהניתם מהסימולציה, מההדגמה שלנו, ואנחנו נפגוש אתכם בטוטוריאל הבא.